שלום, הרבה פעמים תלמידים שואלים אותי למה הפירוק של mg לרכיבים כוחות על גוף במדרון משופע הם mg סינוס במורד המדרון ו-mg קוסינוס אנכי לו. אז בגלל שהשאלות האלה חוזרות עליהם הרבה פעמים, אז חשבתי לעשות איזשהו סרטון שיראה איך הסיפור הזה עובד. אז יש לנו פה סיטואציה דומה עם גוף מלבני שנמצא על מדרון משופע, ואנחנו כרגע לא יודעים אם הגוף נע במעלה המדרון או במורד המדרון, אבל זה לא משנה לנו כי אנחנו כרגע מתעסקים עם הכוחות שפועלים עליו. אז סרטטתי את mg כלפי מטה, ודבר הבא שנעשה זה בעצם לסרטט לאן הרכיבים של mg מגיעים. אז כדי לעשות רכיבים של mg על הצירים, אנחנו מותחים קווים מקווקווים אל הצירים, כדי לראות בדיוק איפה זה פוגש את הציר. בנקודה של ציר ה-y זה פוגש פה, אוקיי, הרכיב יגיע לפה, ובציר ה-x זה יגיע לפה. במקרה זה יצא בדופן של הגוף עצמו, אבל זה מקרי לחלוטין. כעת נסרטט את רכיבי הכוחות, את הרכיבים על ציר ה-y ועל ציר ה-x. אז אנחנו לוקחים את הרכיב מראשית הצירים, ממרכז הגוף, ומוציאים אותו החוצה, ומשלימים סרטוט של חץ, כי כוח הוא וקטור, ווקטור מסורטט באמצעות חץ. ואותו דבר גם לרכיב השני, רכיב על ציר ה-y ורכיב על ציר ה-x. אוקיי, עכשיו השאלה זה איזה רכיב הוא קוסינוס ואיזה רכיב הוא סינוס. אז לנו כדי בעצם לעבוד עם רכיבים ועם טריגונומטריה במערכת הצירים, אנחנו חייבים להביא לפה את הזווית של המדרון, אלפא. אבל זווית אלפא כרגע נמצאת במדרון עצמו. אז איך נעתיק אותה איכשהו פנימה? בואו נראה לאן היא הולכת. אז כדי לעשות את זה, אנחנו בעצם נשלים פה, רגע, שנייה, כדי לראות לאן, איפה הזווית נמצאת, רגע, אני אסדר את זה. אוקיי, אז מה שנעשה, נעריך כבניית עזר את mg למטה, כדי שיהיה לנו קל להבין דברים, כדי ליצור משולשים. אז זה רק בניית עזר, הערכתי את mg, אם תרצו אפשר לעשות את זה כקו מקווקו, זה לא באמת קו אמיתי, זה רק כדי לעזור לנו לחשב דברים. עכשיו אנחנו נסתכל על המשולש הגדול, שימו לב שבמשולש הגדול הזה, נוצר לנו פה בעצם, רגע, המשולש הזה, נוצר לנו פה בעצם משולש שהוא ישר זווית. למה המשולש ישר זווית? כי הוא נשען על הדופן שזה ציר ה-y ומורד המדרון, וציר ה-y ומורד המדרון אנכים זה לזה. לכן אם נוצר משולש ישר זווית, הזווית הזו 90 מעלות, הזווית הזו פה בצד שמאל היא אלפא, אז הזווית הפינתית הזו תהיה 90 מינוס אלפא. אוקיי? אז בואו נציין את זה, נוריד את כל הקשקושים, שיהיה לנו ברור יותר. הגענו למסקנה שהזווית הזו היא 90 מינוס אלפא. סבבה. אבל אנחנו רוצים לראות איזה זווית יש לנו בתוך הצירים, בין הרכיבים, בפנים. אז עכשיו אנחנו נסתכל על המשולש הקטן הזה. אוקיי? אנחנו רואים שהמשולש הזה הוא גם משולש ישר זווית. ולכן אם הזווית הפינתית למטה היא 90 מינוס אלפא, והזווית משמאלה היא 90 מעלות, אז הזווית בין הוקטורים בפנים היא בעצם אלפא. שוב, נוריד את כל הקשקושים ונסרטט את זה בצורה מסודרת. אוקיי? אוקיי? אז הזווית הזו תיקרא אלפא. מעולה. עכשיו אנחנו ערוכים לעבוד עם הטריגו. אז אנחנו רוצים כרגע לראות מה בעצם, איך נקרא הרכיב הזה, הרכיב שיושב על ציר ה-y. אנחנו שמים לב שגם פה, שוב, יש משולש ישר זווית. אתם רואים שפה יש משולש ישר זווית, זה זווית 90 מעלות. שימו לב שהרכיב הזה שאותו אנחנו מחפשים, הוא נמצא ליד הזווית. לכן בטריגונומטריה, כשזה ליד הזווית, אז זה תמיד, אנחנו רושמים תמיד mg, זה היתר, כי זה האורך של mg, היתר של המשולש, כפול או סינוס או קוסינוס אלפא. במקרה הזה ראינו שהרכיב שאנחנו מחפשים, האדום פה, הרכיב הזה, הוא ליד הזווית, ולכן ליד בטריגו זה קוסינוס אלפא. ממול זה סינוס, אבל פה זה קוסינוס.
אוקיי, אז מצאנו את הרכיב הזה. עכשיו הגיע הזמן למצוא את הביטוי לרכיב השני, הרכיב של הכוח במורד המדרון. אז אפשרות אחת זה להגיד שאם אחד זה mg קוסינוס אלפא, אז השני הוא סינוס אלפא, כי הם תמיד משלימים אחד את השני, כי זה טריגונומטרי. אוקיי? אבל יש גם דרך גיאומטרית לראות את זה. אז בעצם אפשר לומר שהאורך של החץ הזה, שאותו אנחנו רוצים למצוא, הוא בעצם אותו דבר כמו אורך הקטע הזה שאני מסמן פה למטה, כי זה מלבן, נוצר לי מלבן סגור. ולכן אם נמצא את אורך הקטע הזה, אז הוא אותו דבר כמו אורך החץ במורד המדרון. מה אורך הקטע הזה? אם נסתכל שוב על אותו משולש שהסתכלנו קודם, אנחנו רואים שהקטע הזה הוא נמצא ממול לזווית. זה משולש ישר זווית, אפשר לעשות בו טריגונומטריה, והקטע הזה, הרכיב הזה נמצא ממול לזווית. לכן אם זה ממול לזווית, אז במקום קוסינוס אנחנו רושמים סינוס. כלומר שוב, mg זה היתר, כפול, הפעם זה סינוס אלפא. אוקיי? והנה קיבלנו בעצם את הערכים של שני הרכיבים, קוסינוס אלפא וסינוס אלפא.